טוב, אנחנו בשעה טובה מתחילים חומש חדש, והחומש הזה חומש מות, מן הראוי לעיין בו בהתאם למה שהגדרנו. אגב, גם בספר בראשית, אתם זוכרים, הגדרנו זה כמה פעמים, שחזל אומרים שילד מתחיל ללמוד ספר ויקרא, לא בראשית, לא שמות, כי שני הספרים האלה צריך להעמיק בהם. זה נראים ספרים פשוטים, קלים, צריך להעמיק בהם. ותחילתה של פרשת שמות היא קצת מביכה, כי יש חידוש בעולם שאולי היום ייראה לנו מאוד מאוד מוזר, לא נצליח להבין מאיפה זה בא, אבל פתאום יש מלך שכל מה שהוא רוצה זה להרוג יהודים. אתה אומר, בונו של עולם, מאיפה זה בא לו? מה עוד שאגב, הוא חייב הרבה ליהודים, כי אך בסוף הפרשות הקודמות יוסף הציל אותו. ואולי כדי להגדיר את הנקודה שאמרתי עכשיו, נזכיר את ההקדמה של הרמב"ן לחומש שמות. הרמב"ן, לשמחתנו שלו לכל חומש הקדמה, כותב שספר שמות הוא ספר הגלות הראשון והגאולה ממנו. במילים אחרות, אם אנחנו רוצים להבין את התופעה הנוראה שמלווה אותנו כבר 2000 שנה שנקראת גלות, אומר הרמב"ן, יש חומש בתורה שבו לומדים איך נראית גלות. אם תרצו, הלכות גלות, למה היא נובעת, מה קורה בה, מה הגויים עושים, מה יהודים, חומש שמות. אבל אומר הרמב"ן, בחומש שמות גם יש את הגאולה מהגלות. עכשיו, אני בטוח שמאחר ותלמידי שדרות שולטים בחומש שמות בעל פה, יבואו וישאלו שאלה, מה שישר הרמב"ן מאיר, כנראה הוא ידע שנשאל אותה, ויגידו הרמב"ן, סליחה, עם כל הכבוד, רק חצי חומש עוסק בגלות ובגאולה. אי שם מפרשת משפטים יתרו, בוודאי תרומה תצווה והיקל פקודי, עוסקות במשכן, לא בגלות ובגאולה. אומר הרמב"ן בהקדמתו לחומש שמות, אם אתה חושב שגאולה זה רק גאולה פיזית, אתה טועה. יש חצי שני של הגאולה שבו עוסק החצי השני של ספר שמות, וזה בניית המשכן. באתם לארץ ישראל, בניתם את ארץ ישראל, ואין בה קודש, לא עשיתם כלום. אם תרצו, צריך ישיבת הסדר, שילוב של הגאולה הגשמית, צבא, מדינה, כלכלה, לימודים, אוניברסיטה וישיבה. אומר הרמב"ן, ספר שמות מלמד אותנו שני חלקים לגאולה. קודם כל גאולה פיזית, צריך לבנות הארץ, צריך להקים מדינה, צריך לשרת בצבא, צריך לעשות דברים פיזיים. אבל אם לא תעמדו לפני הר סיני ותקבלו את התורה ותבנו משכן, זה לא גאולה. אז כבר נקודה ראשונה בהלכות גלות וגאולה, שלגאולה יש שני שלבים. אם תרצו, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, נכון? שני חלקים. לא עשיתם את שניהם, לא עשיתם כלום. בעקבות ההקדמה הזאת של הרמב"ן, אפשר לראות עוד כמה הלכות בהלכות גלות וגאולה. איך נראית גלות בעם ישראל, נראית גאולה. ובואו ברשותכם נגיד כמה נקודות שאני חושב מאוד רלוונטיות בכל הדורות. אני חושב שכל הפרשנים, אני אומר את זה בהסתייגות כי לא בדקתי את כולם, אבל בוודאי הראשונים פה כולם שואלים את אותה שאלה על תחילת ספר שמות. החומש מתחיל, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב ושוביתו באו, ראובן, שמעון, לוי. כל הפרשנים שואלים, אמרתי קודם, לא כל, רוב. ריבונו של עולם, התורה הרי חוסכת במילים, התורה חוסכת באותיות, נכון? כל השבעה פסוקים הראשונים של ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, כל זה אנחנו כבר יודעים מאיפה? ספר בראשית, נכון? אם תראו, רש"י שואל, זה בן עזרא, אור החיים הקדוש, כולם שואלים, ריבונו של עולם, בשביל מה לספר את מה שאנחנו כבר יודעים? תראו מה זה, הלכות טרפות, שאתם יודעים, מעסיקים, פוסקים על גבי פוסקים, בשולחן ערוך סימנים שלמים, וסרחה כזאת, מילה בתורה, הוא בשר בשדה, טרפה לא תאכלו, לכלב תשליכון אותו. ופה, לארג'ים, מספרים לנו את מה שאנחנו יודעים. אני אומר בזהירות, זה לא כתוב בשום מקום,
אבל יכול להיות, מעבר לתירוצים וההסברים של רש"י ואבן עזרא, תראו בפרשנים, כולם מתרצים את השאלה הזאת. למה צריך לספר לנו עוד פעם את השמות? יכול להיות שזה עוד נקודה בהלכות גלות וגאולה. פרעו הוא הראשון בהיסטוריה. ותסלחו לי על הדימוי, אבל אני בכוונה אומר אותו. שעומד על הרמפה ואומר בנים ימי, בנים שמאלה, בנות ימינה. מכירים את התנועה הזאת, ימינה שמאלה, על הרמפה? פרעו הראשון שאומר בנים שמאלה. פרעו הוא הראשון שמנסה למצוא פתרון סופי לבעיית היהודים. הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו, הבה נתחכמה לו. ופרעו הראשון שאומר, תראו כמה אנשים יש פה, אני לא רואה בני אדם, אני רואה מספרים. פרק ראשון בהלכות גאולה בא ואומר לפרעו, לא הבנת את הסוד הגדול של היהודים, והוא שלכל איש יש שם. אתה רואה בהם עבדים, אנשים לא רלוונטיים. חז"ל אומרים, מה זה עבודת פרך? הוא נתן לנשים לעשות עבודת אנשים ולאן נשים לעשות נשים. אומרת לו התורה, תדע לך, קודם כל אצלנו, אצל היהודים, לכל יהודי יש ערך. אמר לי מישהו היום, יודעים שיש כל הזמן ספירה כמה הרוגים יש בעזה, אז כרגע הספירה עומדת בערך על 23,000 הרוגים. עכשיו מישהו אמר לי היום בצדק, הוא אומר לי, תגיד לי, במלחמת ששת הימים היו הרבה הרוגים פלסטינים, כמה? אף אחד לא סופר. בצוק איתן היו הרוגים פלסטינים, כמה? אף אחד לא סופר. אצלנו, להבדיל אלף אלפי הבדלות, כל איש יש שם. כל איש יש שם. אנחנו לא מקדשים את המוות. יודעים שהיום ראינו את אמא של מישהו שעל פי פרסומים זרים, אתמול עלה בסערה השמיימה, הוא חושב שלגן עדן, עכשיו הוא בשלב האכזבה. הוא מגלה שלא כצעקתה. ראינו את אמא שלו היום, שגרה בכפר ערורה, נכון? ליד רמאללה. מה היא אמרה? אני שמחה. אני שמחה, צוהלת, מחייכת, מחלקת סוכריות. לא נורמלים. לא נורמלים. אומר פרעה, זה לא בני אדם מבחינתי. אני השליט, לא מעניין אותי אנשים. אומרים לו, נקודה ראשונה בהלכות גאולה של עם ישראל, לכל איש יש שם. ואז אם אנחנו לומדים ככה הלכות גלות והלכות גאולה, אנחנו מסתכלים ואומרים, ריבונו של עולם, איך יכול להיות שפרעו מסתכל על היהודים שאך זה עתה הצילו אותו? אתם זוכרים מה קרה עם יוסף, נכון? שפתר לו את החלומות והציל את מצרים. הציל את מצרים. ואתה שואל, איך פרעו עכשיו יכול לשכנע את העולם לסנות היהודים? הרי היהודים הם טובים. יהודים לא גורמים נזק, הפוך. הם תורמים לכלכלה, תורמים לחינוך. איפה שאתם לא מסתכלים בהיסטוריה, אירועים גדולים זה תמיד יהודים. כמה אחוז היהודים באוכלוסייה בעולם? 0.2 אחוז. וההשפעה שלהם היא מטורפת. מטורפת. אז אתה אומר, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה מהם? ויותר מזה, המצרים הרי יודעים מי הציל אותם. הם יודעים שזה היהודים, יודעים שזה יוסף. איך אתה משכנע אותם לשנוא את היהודים? וכשאנחנו מסתכלים בפרשה ובחז"ל, אנחנו רואים שמלמדים אותנו הלכות גלות והלכות גאולה. אתם יודעים שהפרשנים, כמו אברבנאל, בית הלוי ועוד, כותבים מה זה ויראו אותנו המצרים? הם עשו אותנו רעים. כי הרי בעיני המצרים אנחנו טובים. עכשיו צריך לעמול ולהפוך אותנו מטובים לרעים, נכון? מה? ויראו בעין. זאת אומרת, עשו אותנו רעים. על פניו הפשט ויראו, עשו לנו רע. נכון? עשו לנו צרות. אומרים הפרשנים כמו אברבנאל, כמו בית הלוי, כמו אתר זקנים בעלי התוספות ועוד. אומרים ויראו, עשו אותנו רעים. כאילו צריך לשכנע עכשיו לעשות מסע תעמולה אנטישמי. פה נולדה האנטישמיות. כדי לשכנע את המצרים להרוג אותנו. הרי הם אוהבים אותנו. אנחנו הצלנו אותם, יוסף הציל אותם, הם יודעים איזה יוסף. אומר אור החיים הקדוש, איך עושים את זה? איך עובדת אנטישמיות? איך עובדת גלות? אומר אור החיים הקדוש, שמסתכל בפסוק,
יש לכאורה בעיה בעברית. מה אומר הפסוק? כאשר פרעה אומר בוא נתחכם, בוא נמצא איזה משהו חכם, שאגב גם על זה הוא רחם הקדוש שואל, הבה נתחכמה לו, שורש חכם, הייתי מצפה שיהיה פה איזה רעיון גאוני, או בלעז, סטארט-אפ. שואל אורחיים הקדוש, מה אומר פרעה? בוא נהרוג יהודים. אומר אורחיים הקדוש, אין זה אלא רעות וחציפות. מה הגדולה בזה? אז אומר אורחיים הקדוש שפרעה היה גאון באנטישמיות. הוא לא אומר את המילה אנטישמיות, מילה שנולדה רק לפני 200 שנה, אבל אורחיים הקדוש אומר, בוא תראו איך נראית גלות. אומר אורחיים הקדוש, למה יש פה בעיה בעברית? וישימו עליו שרי מיסים למען ענותו בסבלותם. אומר אורחיים הקדוש, אני אומר את זה בלשון שלי, יש פה בעיה בעברית. תחליט. או שאתה מדבר בלשון רבים, או שאתה מדבר בלשון יחיד. אי אפשר באותו משפט, חצי בלשון יחיד, חצי בלשון רבים. מה הכוונה? למען ענותו בסבלותם. צריך להיות למען ענותו בסבלותו. סבלו? סבלותו, סבלו. או למען ענותם בסבלותם. רבים רבים או יחיד יחיד. אומר אור החיים הקדוש עכשיו, והוא לא אומר את זה היום. אז לפני 300, 400 שנה, אתה חי אור החיים הקדוש. אומר את זה אז, ותראו כמה שזה נכון. אומר ספר שמות מלמד אותנו, הלכות גלות, אני אומר הלכות אנטישמיות. אומר אור החיים הקדוש, אתם יודעים למה פרעה היה חכם, אבל נתחכמה לו. אומר אור החיים הקדוש, אתם יודעים את מי מינו שרי מיסים? את היהודים. אומר אור החיים הקדוש, פרעה מינה את היהודים להיות אחראים על הבנקים, להיות אחראים על הבורסה, להיות אחראי על מס הכנסה, על המצרים. ולכן למען ענותו את העם המצרי בסבלותם של היהודים שהם שרי האוצר. אומר פרעה, איך אני אשכנע אותם לשנוא יהודים? הרי יהודים הם עשו להם טוב. אומר, יש לי רעיון, אני אשים את היהודים אחראים על הכסף, ואז אם יהיה בעיה, את מי יאשימו? את היהודים. אומר אורחיים הקדוש, תראו איך ספר שמות מלמד אותנו איך נראית גלות, איך נראית אנטישמיות. זה אני אומר, מלמדים אותם שהיהודים אחראים על הכסף, ולכן כשיש בעיה הם אשמים. במילים אחרות, אנטישמיות לא בבת אחת הורגים את היהודים, צריך קודם כל להכשיר את הלבבות. ולכן פרעה היה לו תוכנית של פתרון סופי. אמר, בוא קודם כל נעשה שלב שנשים אותם על הבנקים, וברגע שנשים אותם על הבנקים יסנעו אותם. והרמב"ן, ותזכרו, הרמב"ן חי לפני 800 שנה, 750 שנה, גם הוא מסתכל על הפרשה ואומר, איך יכול להיות שפרעה משכנע את העם שלו לשנוא את העם היהודי? הרי זה אחתה, הוא הציל אותו. אומר הרמב"ן, והוא קדם לאור החיים בכ-300 שנה, אומר הרמב"ן, פרעה בנה תוכנית. הוא ידע שאי אפשר לבוא למצרים ולהגיד, בוא נהרוג את היהודים, כי היהודים הם טובים. היהודים הם אנשים טובים. אומר הרמב"ן, פרעה עשה תוכנית של שלבים. עכשיו, האמת שאתם חושבים על זה, היום כולנו מדברים צבא, כן? עם ישראל זה עם היום במדינת ישראל של 6 מיליון רמטכ"לים, ודווקא מי שמינו רמטכ"ל, השישה מיליון חושבים שהוא לא מתאים. כולם רמטכ"לים. עכשיו, למה אני אומר את זה? תארו לעצמכם, היום הרמטכ"ל רוצה לתקוף בלבנון. הוא מזמן לדיון, שם בקומה ה-15 בקריה בתל אביב, את המילדות של בית החולים איכילוב. נראה לכם, איך זה היה עובר באתרים? באיש שממנו באתרים, איך זה היה עובר? מצוין. לא זוכרים עכשיו, הרצי הלוי יושב בדיון לילי, עשן סיגריות, קפה שחור, ועכשיו דנים איך לתקוף בלבנון, יושב הרצי, והמילדות של בית החולים איכילוב. אומר הרמב"ן, אתה רוצה עכשיו להרוג את היהודים, למי אתה קורא? למילדות? למי אתה צריך לקרוא? לשר הצבא. אומר הרמב"ן, הוא אומר את זה לפני 800 שנה, אני מתרגם אותו, איך נראית אנטישמיות. אומר רבן, פרעה ידע שאם עכשיו יבוא ויגיד בואו נהרוג את היהודים, אף אחד לא ישמע לו. ולכן הוא אמר, בואו נעשה את זה קודם כל בקטן.
הוא אמר בו כל אחד יהרוג יהודי אחד. כך אומר הרמב"ן. אומר הרמב"ן, ואם הכי טוב להרוג זה להרוג ילד קטן, כי ילד קטן לא יודע לדבר ולא יודע להתנגד. אומר הרמב"ן לפני 800 שנה, ואם יבוא האבא היהודי של הילד לראש המחוז או לשליט ויגיד הרגו לי את הילד, אומר הרמב"ן, יגידו לו, תקשיב, זה מדינה מתוקנת, תביא עדים, תביא עדים. ואז אומר הרמב"ן, לאט לאט יתרגלו שאפשר להרוג ילדים יהודים, יקבלו ביטחון, ולאט לאט יהרגו את כולם. זה להכשיר את הלבבות. היום במקרה יצא לי לדבר עם אחד הקצינים הבכירים, קרה, דיברנו סתם, סיפר לי שאבא שלו הגיע מעיראק. היום, סיפר לי במקרה היום, נזכרתי בזה עכשיו. הוא סיפר לי, אבא שלו נולד ב-1930, ובגיל 9 היו הפרעות בעיראק שנקראו פרהוד, פרעון, נכון? מכירים את ה... נהרגו שם מאות יהודים. הוא אומר לי שאבא שלו סיפר לו שמי שבא לבזוז את הבית שלהם זה המשרתים הגויים שעבדו אצלם בבית. שעבדו אצלם בבית. אלה שחיו מהם. עכשיו, אתה אומר, זה לא נורמלי. אלא מה, אנטישמיות, צריך להכשיר את הלבבות. צריך להכשיר את הלבבות. אומר אור החיים הקדוש, הוא עשה תוכנית עם הבנקים. אומר הרמב"ן, הוא עשה תוכנית שלאט לאט, אחד אחרי השני. במילים אחרות, בהלכות גלות, מלמד אותנו ספר שמות. איך אומר הרמב"ן? ספר הגלות הראשון והגאולה ממנו. שיש פה שלבים אצל הגויים. הם עושים את זה לאט לאט עם הרבה שכל, שמטרתו, ויראו אותנו המצרים, הם עושים אותנו רעים. אבל יש נקודה שלישית בהלכות גאולה שצריך לזכור. אמרנו קודם כל לכל איש יש שם, דבר שני שלבים, אבל בוא רגע, נסתכל על ספר שמות בראייה כזאת. אתם יודעים מה זה? אתה מצביע על מישהו ואומר, אתה השם, שלוש אצבעות מכוונות אליך. ובוא רגע נראה מה אנחנו אשמים בגלות. ובספר שמות אנחנו רואים תופעה מדהימה בהלכות גאולה, שהרבה פעמים מי שמעכב את הגאולה זה אנחנו. כי כשאנחנו מעיינים בספר שמות, תראה כמה דוגמאות מספר שמות מתהליך הגאולה. אחרי קריאת ים סוף יש את שירת הים. מסתיימת שירת הים, יוצאות מרים ואנשים במחולות, ומיד אחרי זה כתוב ויסה משה את העם. זה פעם יחידה בתורה שכתוב ויסה. תמיד כתוב ויסעו, ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו, נכון? שואל רש"י, למה כתוב ויסה? ויסה בעברית זה שמשה עמד על חוף הים, שהים חזר לאיתנו, ודחף אותם, יאללה, נוסעים, נוסעים, דחף אותם. אומר רש"י יסוד שקשור אלינו בהלכות גלות. עד עכשיו דיברנו על הגויים, עכשיו בוא רגע נדבר עלינו. אומר רש"י בשם חז"ל, למה היה צריך לדחוף אותם? כי כשהים חזר אחורה, נשארו על החוף המרכבות של המצרים. והמרכבות היו עמוסות אבנים יקרות. ועם ישראל בבת אחת מתחיל כל אחד לאסוף ערימות של יהלומים. ובשנייה אחת הם עברו מעם של עבדים לעם של מולטי מיליונרים. ומשה רבינו אומר להם, חבר'ה, אתם זוכרים למה יצאנו, נכון? כדי להגיע לאן? לארץ ישראל. אומרים לו, רגע, אני אומר את זה בלשון שלי. הקמנו חברה. יש לנו סטארט-אפ בניו יורק, נכון? תן לנו כמה שנים להרוויח, ואז נגיע לארץ ישראל. בעת זקנה נגיע לירושלים. אומר להם משה רבינו, הלכות גלות, למה אתם נשארים פה? אומרים לו, מה זאת אומרת? יש יראת שמיים. יראת שמיים. אתם יודעים מה זה יראת שמיים? כזאת. אומר להם, רש"י, קדימה, תדחוף אותם. ויעשה משה. אומר רש"י, הם הפכו להיות מיליונרים. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים כל הזמן מה הגויים עושים לנו בגלות, צריך לזכור מה אנחנו עושים לעצמנו בגלות.
יש בפרשת יתרו, כתיסה, חטא העגל. יודעים שבחטא העגל, כאשר בני ישראל חוטאים, אז אם נסתכל, יש הבדל איך הקדוש ברוך הוא מתאר את החטא ואיך משה רבינו מתאר את החטא. הקדוש ברוך הוא, ברגע שהוא רואה ואומר למשה רבינו שהעם חטא, וידבר השם אל משה, לך רד כי שיחת עמך אשר העלית ארץ מצרים, שרו מהר מן הדרך שציוויתים, עשו להם עגל מסכה. נכון? תזכרו את הביטוי, עגל מסכה, זה נשמע כמו עבודה זרה, נכון? לא תעשו לכם פסל וכל מסכה, אבוי דזורי. משה רבינו יורד, עושה מה שעושה, 3,000 איש, חוזר ומנסה לשכנע את הקדוש ברוך הוא לא להעניש את עם ישראל. ואומר משה רבינו, שחטא העם הזה חטאה גדולה, עשו להם אלוהי זהב. הקדוש ברוך הוא קורא לזה עגל מסכה, משה רבינו קורא לזה אלוהי זהב. ואני רוצה שנלמד יחד פשט ברשי, זה חומש בלי רשי, אז תבדקו אחרי זה, נגיד את זה בעל פה. יש מחלוקת אדירה בין הקדוש ברוך הוא למשה רבינו. אלמלא רשי היה כותב את זה, לא הייתי מעז להגיד את זה. אומר רשי על הפסוק, עשו להם עגל מסכה, לך רד כי שיחת עמך, עשו להם עגל מסכה. שואל רשי בשם חז"ל, שמשה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, שיחת עמך, כאילו העם שלי? סליחה קדוש ברוך הוא, זה עם שלך, עם זו יצרתי לי. שואל רשי בשם חז"ל, למה אתה הקדוש ברוך הוא אומר שיחת עמך? לא, זה עם שלי. עונה לו הקדוש ברוך הוא, רשי מפורש, אתם מוזמנים לבדוק, אומר לו הקדוש ברוך הוא לרשי, אומר רשי בשם הקדוש ברוך הוא, ערב רב שגיירת ולא שאלת אותי, הם שיחתו והשחיתו. במילים אחרות, בואו נתרגם מה אומר רשי. אליבא דרשי, במילים עגל מסכה, שיחת עמך, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, בוא נעשה ועדת חקירה. אתה יודע למה קרה העגל? כי אתה, משה רבינו, הבאת יחד איתך ערב רב, לא יהודים, וגיירת אותם ולא שאלת את הקדוש ברוך הוא. במילים אחרות, אם ועדת החקירה שואלת את השאלה, מי השם בחטא העגל? תשובתו של הקדוש ברוך הוא היא משה רבינו. אלמלא זה היה כתוב ברשי, לא הייתי מעז להגיד. אומר רשי, הם שיחתו והשחיתו, אתה השם. תעיינו ברשי על המילים אלוהי זהב. רשי אומר במילים המפורשות בשם משה רבינו, אתה הוא שגרמת. אוי ואבוי, מי זה אתה? קדוש ברוך הוא. מבינים מה קורה פה לפי רשי? יש ויכוח מי השם בחטא העגל. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה השם, ומשה רבינו עונה לו, אתה השם. אומר רשי בשם חז"ל, זה גמרא מסכת ברכות, למה אתה השם? למה הקדוש ברוך הוא השם? ולמה משה רבינו קורא לזה אלוהי זהב? אומר רשי בשם הגמרא, משל, ותסלחו לי, כך אומר המשל. אומר המשל, משל ל... איך קראו שם? נסיך, לא זוכר את המילה, בן מלך, שאבא שלו מלביש אותו, רוחץ אותו, נותן לו את כל ה... ותולה כיס, ארנק מלא כסף בצוואר שלו, ומניחו איפה לא עלינו? בפתח בית זונות. כך כותב רשי, סלחו לי. מה יעשה הבן? לא יחטא. אגב, אם אתם רוצים לתרגם רגע, נעזור רגע את הגלות וגאולה לימינו, משל לאבא שנותן לבן שלו סמארטפון ללא סינון. הבן במקרה הזה עד גיל 106, כי זה לא רק לילדים, חברים, זה לכולם, האינטרנט הורס את כולם, כולם. מה יעשה הבן? ולא יחטא. אבל נחזור לעניין, אנחנו עוסקים בלכת גלות וגאולה. אומר רשי בשם משה רבינו, אתם זוכרים ויכוח מי השם? אומר רשי, מה זה המשל הזה? שואל משה רבינו את הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת שנלך לעבוד את האלוקים על ההר הזה, נכון?
אתה אמרת שתיתן לנו תורה, הוצאת אותנו ממצרים, תן לנו שס, תן לנו ריטווה, תן לנו רמב"ן, תן לנו חמישה חומשי תורה, תן לנו אור החיים הקדוש. למה אתה נותן לנו כל כך הרבה זהב? אתם זוכרים שם במצרים, כל אישה משכנתה ומגרת ביתה, מה הם לקחו? כלי כסף, כלי זהב. אומר משה רבינו לקדוש ברוך הוא בהלכות גלות ריבונו של עולם, יהודים וכסף, שילוב לא טוב. שילוב לא טוב. למה אתה נותן לנו כסף? תן לנו רוחניות. יש פה ויכוח אדיר בין הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, עליבא דרשי. רשי אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה השם. ומשה רבינו אומר לו, אתה השם. על מה הוויכוח? האם יהודים צריכים להתעסק בחומר? האם הם צריכים ישיבת הסדר? או רק ישיבה? למה אתה נותן לנו את החומר הזה? תן לנו רוחניות. תן לנו הר סיני. לא רוצים משהו אחר. תן לנו קודש. מה הכרעה בוויכוח הזה בין הקדוש ברוך הוא למשה רבינו עליבא דרשי? מה נפסק להלכה? איפה אתה רואה את זה? אני אגיד לכם גם מהפרשה איפה רואים את זה. הלכות גלות וגאולה. איך נראית גאולה? זוכרים? אנחנו לומדים את ספר שמות. איך נראית גלות? דיברנו על הגויים. איך נראית גאולה? על היהודים. על פניו הקדוש ברוך הוא לא עונה למשה רבינו. אבל מיד כמה פסוקים אחרי זה, ויש דיון בפרשנים, מה קדם למה? לא ניכנס לזה כרגע. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, לך תבנה משכן. נכון? דעת חלק מהפרשנים, זה תשובה לחטא העגל. עכשיו, אם אני הייתי משה רבינו, עליבא דרשי, הרי זה אתה, משה רבינו, גמר ויכוח עם הקדוש ברוך הוא, וביקש, ריבונו שלמה, אם יש משהו שאני מבקש לא לתת לנו, זה זהב, נכון? לא טוב, יהודים בכסף, נישט גוט, נו גוד. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תבנה משכן. עכשיו בוא רגע נעשה סיור מודרך עם משקפי תלת, איך קוראים לזה? משקפי... אתה נכנס למשכן, מה אתה בעיקר רואה? זהב. ככל שהכלי קדוש יותר, יש בו יותר זהב. לא אני הייתי משה רבינו, הייתי אומר לו, ריבונו של עולם, הרגע ביקשתי לא לתת לנו זהב, מה אתה עושה? בונה לנו מקדש מלא זהב. אומר לו הקדוש ברוך הוא בהלכות גאולה, אמרנו ספר שמות מלמד את הלכות גלות, הלכות גאולה, אומר תדע לך, זהב או אם תרצו חומר או למה זה מה שנקרא, אפשר לקרוא לו זהב התנופה. אם אתה לוקח את החומר ומקדש אותו, אז זה עולם אחר. השאלה מה אתה עושה איתו? אני אגיד לכם בחיוך, כן? ספר שמות, פתחנו בזה שהוא נקרא ספר השמות, נכון? יהודים מספרים בבדיחה שיהודי מגיע לרבא ואומר לו, כבוד הרב, אל תשאל איזה בלגן בבית, מלחמת עולם. אומר לו, מה קרה? נולד לי בן. אומר לו, נולד בן זה טוב, תשמח. אומר לו, אל תשאל רבא, באתי אליי, אתה חייב לפתור לי את הבעיה. יש ויכוח גדול ביני לבין אשתי, כך אומר היהודי לרבא, איך יקראו לילד? היא רוצה שיקראו לה על שם אבא שלה, ואני רוצה שיקראו לה על שם אבא שלי. מה? אבא מחליט, יש לו... לא פשוט. על פניו בתורה זה תמיד האימא. אם תסתכל בכל בניו של יעקב, ותקרא שמו אשר, ותקרא שמו חוץ מאחד. ציפורה גם... גם ציפורה, חוץ מאחד, ורשי עומד על זה שם. על פניו אישה מחליטה, בן ראשון זה אישה. חוץ מאיזה אחד. כן, בנימין. לא משנה. אבל שם היא קרא לו בנוני, אביו קרא לו בנימין. כן, לא משנה, לא משנה. אז אומר לו היהודי, היא רוצה על שם אבא שלה, אני רוצה על שם אבא שלי. אומר לו הרב, איך קוראים לאבא שלה? אומר לו אברהם. אומר לו, איך קוראים לאבא שלך? אברהם. הרב אמרתי, מה אתה רוצה? מה באת לבלבל לי את המוח? אומר לו, לא, לא. אברהם אבא שלה הוא רשע גדול. ואברהם אבא שלי הוא צדיק גדול. אני רוצה שהוא יהיה על שם הצדיק, לא על שם הרשע. הרב ככה מחכך בזקנו, חושב, חושב, אומר, אתה יודע מה? אני מצא שתקראו לו אברהם. ובואו נחכה 20 שנה ונראה איך הנחתם אותו. האם הוא אברהם הזה או אברהם הזה?
זהב, חומר, חומריות, עולמה זה, השאלה מה אתה עושה איתו? אתה יכול לעשות בו שיעבוד, ולקחת ילד ולשים אותו על פתח בית זונות ולתלות לו כיס, מה יעשה ילד ולא יחטא? הוא יכול זה. אגב, בעולם השמות, אתם יודעים, יש מהרשל, שלמה לוריה, יש לו ספר חשוב שנקרא ים של שלמה. אז ביבמות או בכתובות, הוא מביא ויכוח דומה שבאו אליו, בעל ואישה. הוא רצה שיקראו לה, על אבא שלו, והיא רצתה על אבא שלה. שואל אותם המהרשל, איך קוראים לאבא שלה? היא אומר לה, אורי. ואיך קוראים לאבא שלך? מאיר. אומר להם המהרשל, תקשיבו, אורי זה אור. ומאיר זה אור, נקרא לו שני אור. שני אור. וכך נולד השם, שני אור בעולם. אז אם נחזור לענייננו, יש פה ויכוח גדול בין משה רבינו לקדוש ברוך הוא לכאורה בהלכות גאולה. האם גאולה צריכה להיות רק רוחניות, או בעיקר רוחניות, או גם חומר? אומר הקדוש ברוך הוא, את המשכן אתם תבנו עם הרבה זהב. וכשאנחנו חושבים על זה בתחילת ספר דברים, יש ציווי שקשה לנו להבין. המקום שבו עם ישראל הגיע לרמה הרוחנית הכי גבוהה שלו, זה הר סיני. זה הפעם היחידה בהיסטוריה שראינו את הקדוש ברוך הוא. עכשיו, מבלי להיכנס כרגע לפרשנים, מה ראינו ואיך ראינו, אבל ראינו תחת רגליו כמעשה לבנת הספיר. פעם יחידה. מעולם לא הגענו לרמה הזאת, שאנחנו שומעים ורואים את הקולות. הר סיני. אם היו עושים משאל בגוגל פורמס, בוואטסאפ, איפה לבנות את בית המקדש, מה יהודים היו כותבים? הר סיני. נכון, שם הגענו. אגב, יהודים היו עושים טיול לקברי צדיקים בהר סיני. היו לפחות בונים שם שטיבל, מינכה, מייריב, נכון? משהו. זה המקום שבו הגענו לרמה הרוחנית הכי גבוהה בכל ההיסטוריה. ההיגיון האנושי שלנו היה אומר, שם צריך לגור. היינו בונים מסביב להר סיני. אז היה סדרות מצד ימין, ונתיבות פה, ובאר שבע פה, ותל אביב, הכל מסביב להר סיני. אומר הקדוש ברוך הוא בתחילת ספר דברים, ציווי שעל פניו, אנחנו כל כך רגילים לו, אז הוא נשמע לנו טוב, אבל קשה להבין אותו. רב לכם שבט בהר הזה, פנו, וסעו לכם. עכשיו, איפה זה הר סיני? איפה זה? מישהו פה עשה טיול אחרי צבא, לפני צבא להר סיני? לא יודעים איפה זה. לא יודעים איפה זה. אז יש דעות שזה פה, יש דעות שזה שם. קטונתי מלהתווכח עם החוקרים, עם הפרשנים, ויש אחד שתקע שם דגל, אחד שזה ככה, ולא משנה. אומר הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם, לא רק רוח תפקידכם בעולם בהלכות גאולה, הוא לשלב את החומר עם הרוח. אתם זוכרים את המשך חוכמה שהזכרנו שבוע שעבר? משך חוכמה בפרשת בחוקותיי. שהמשך חוכמה שואל למה יהודים כל השנים סובלים, כמו ספר שמות. אתם יודעים, בכל דור ודור עומדים עלינו. עכשיו אתה מסתכל בהיסטוריה, מפני 3,000 עד היום, כל דור באמת נסים להרוג, כולל היום, כן? תסתכלו מה קורה. מצפון, מדרום, משם, מזה. אתה מסתכל על האיראנים. אתה אומר, מה הם רוצים מאיתנו? מה עשינו להם אגב? מה עשינו לאיראנים? למה הם כועסים עלינו? מה? סתם, בדיוק. משהו אלוקי. אין להם כלום, אגב, אפשר לעשות את המסכם שלום? נגיד מחר אנחנו אומרים, בואו, תגידו על השולחן מה אתם רוצים, מה הם רוצים? לחלותינו. אגב, חלפו 4,000 שנה, נשאר אותו דבר. אומר המשך חוכמה, למה יהודים כל כך סובלים? אומר המשך חוכמה, כי יהודים לא מבינים שצריך לשלב את שני העולמות פה בארץ ישראל. אומר המשך חוכמה, הם גרים בחוץ לארץ, ושם בחוץ לארץ טוב להם. יש ישיבות, יש אדמו"רים, יש רבנים, יש רוחניות. אומר המשך חוכמה, פעם ב-100 שנים, הקדוש ברוך הוא שולח להם מישהו שייתן להם בראש, ויגיד להם, חברים, אתם לא במקום הנכון. ולכן הם סובלים. זאת אומרת, שימו לב איך ספר שמות פורס לנו את כל הלכות גלות, ואיך צריכה להיראות גאולה. אתם יודעים שלפני 90 שנה בערך, ב-1933, בראש השנה, לפני תקיעת השופר, הרב קוק זצ"ל עומד ונותן דרשה בבית כנסת שנקרא חורבת רבי יהודה החסיד. אגב, יש ספר חשוב,
שנקרא ספר חסידים, זה רבי יהודה חסיד אחר, חי לפני 900 שנה, מחסידי אשכנז, רבו של האור זרוע, רבו של הרי הלבן ועוד. רבי יהודה החסיד הזה זה מישהו אחר, מפולין. בכל מקרה, הרב קוק עומד בחורבת רבי יהודה החסיד, ותלמידיו מעידים על הדרשה שהוא נותן לפני תקיעת שופר. זה כתוב בספר שנקרא מועדי הראייה, כתב את זה הרב נריה זצ"ל. בטח מופיע, יש את זה פה איפשהו. כן. אומר הרב קוק, שואל שם, למה כתוב תקע בשופר גדול? מה זה שופר גדול? שופר קטן, שופר... מה זה שופר גדול? של תימנים? מה זה שופר גדול? אגב, שופר של תימנים, יש פה תימנים. שאלה גדולה, למה תוקעים בשופר כזה? שאלו איזה פוסקי תימן בדורות האחרונים, כי הרמב״ם כותב שמותר רק בשופר של עין. אבל לא משנה, לא זה ענייננו, אנחנו לא לפני ראש השנה. אם תרצו, תזכירו, נעסוק בזה ביום מן הימים לפני... אבל שואל הרב קוק שם בדרשה, 1933. למה תוקעים בשופר, למה אומרים תקע בשופר גדול? אומר הרב קוק שם בדרשה, שבשופר יש שלושה סוגים. השופר הכי טוב, כמו שאומרת הגמרא בראש השנה, שופר של עיל, כדי לזכור עקדת יצחק. אם אין לך שופר של עיל, אגב, מה זה עיל? מה זה עיל? עיל, מה זה? כבש. כבש בן שלוש. כותב גם התורה תמימה, גם רשימה ועוד כמה, שהרבה מתבלבלים, גם רבי עקיבא איגר כותב את זה, בין עיל לאייל. לא הבמבי הזה עם הקרניים הזה, זה אייל. אנחנו מדברים על עיל, זה כבש, כבש בוגר. כל כך אומר הרב קוק, הכי טוב שופר של עיל. אם אין לך, יש סוג שני. כל השופרות קשרים, כך אומרת המשנה, ובלבד שזה בהמה טהורה. סוג שני, לא הכי טוב, לא הכי מהודר, אבל בסדר. אומר הרב קוק, יש סוג שלישי. אם אין לך לא את זה, ולא את זה, מותר בשופר של בהמת מאה. אבל על זה לא מברכים. אומר הרב קוק, אותו דבר, יש שלושה שופרות בגאולה, כמו בשחומש שמות. שופר ראשון זה שיהודים עולים לארץ ישראל, כי זה מה שהקדוש ברוך הוא ציווה. זה שופר גדול של גאולה. אבל יש לפעמים שיהודים עולים לארץ ישראל כי טוב פה, או כי רע להם שם. אומר הרב קוק, זה לא הכי טוב, זה לא הכי אידיאלי, אבל יוצאים ידי חובה. מעידים השומעים, 1933, עליית הצורר הנאצי לשלטון, שבשלב הזה הרב קוק פורץ בבכי, שם על הבמה בחורבת רבי יהודה החסיד בירושלים, בעיר העתיקה. ואומר, יש שופר שלישי של גאולה, כמו שופר שלישי בראש השנה, של בהמת מאה, שמיהודים לא מוכנים לעזוב את חוץ לארץ, הקדוש ברוך הוא מביא בהמת מאה שטורפת אותם ומרביצה להם כדי שיעלו לארץ ישראל. על שופר כזה לא מברכים. זה שופר של גלות. במילים אחרות, מלמד אותנו ספר שמות מה הגויים עושים כדי לשנוא אותנו, ומה לפעמים אנחנו עושים כדי להישאר שם. ולכן בהגדה של פסח, אם תשימו לב, אנחנו רואים צהול של יעקב אבינו, לא ירד לאל אלא לגור, מלשון גר. והטעות הגדולה שלנו שאנחנו מתיישבים שם. ולכן ספר שמות, על כל חלקיו ופרשיותיו, מלמד אותנו איך נראית גלות בעם ישראל, ואיך צריכה לראות, ובעזרת השם נראית בימים אלו, גאולה בעם ישראל. שאלות, הערות, קושיות, בכבוד. כן.